Baby, girl, you're so damn fine, though. Wanna know if I can hit it from behind, though. וואו, אז ערב טוב חברים, כאן שר קליזו, וכן, ערב עכשיו, אמילי, מה השעה? 8:15 בערב? כן, אני התעכבתי. אז אנחנו התחלנו את הוולוג היום מאוד מאוד מאוחר, אני הייתי בתל אביב, היו לי כמה סידורים, אבל החדשות הטובות הן שאנחנו התחדשנו בחולצות של מייבאי! אורן, תראה להם, תראה להם! כן, כמו שאתם רואים, יש לנו את הלוגו גם מקדימה וגם מאחורה, זה בעצם על המותן, אבל נראה לי שהרבה יותר פשוט זה שנראה את זה על הדוגמן שלנו. קורן, אתה דוגמן, לא? Baby, girl, you're so damn fine, though. Wanna know if I can hit it from behind, though. I'm sipping on you like some fine wine, though. When it's over, I press rewind, though. Talking bands, I got it. Benjamins in my pocket. I traded in my truth for some robbers. And he's playing Batman, Fatty's gonna rob him. I got the Glock in my Robbie. 17 shots, no 38. Yeah, I got the Glock in my Robbie. 17 shots, no 30. Yeah, she's fine. Wondering will she be mine. Walk past, I press rewind. See that ass one more time. And I got this soda. Remy boys, כן חברים, אלו היו חולצות החדשות של מייבאי, ובקרוב מאוד תוכלו להיכנס לאתר ולרכוש חולצות לעצמכם חברים, אבל קודם כל, גלידה. וואו חברים, המרינה פה ממש רומנטית. אני נראה לי שאני יציע. כן? אני אציע לך לאכול איתי פיצה. רוצה לאכול איתי פיצה? אני רוצה שתציע. רחוק משל... סצנה! שתיים, שלוש, ארבע, קורן, אני מנסה, אני לא מצליחה להשתלט על... אין, קורן, אני מנסה להשתלט, אני לא מצליחה להשתלט. אז בסוף בוטל הגלידה, קפצנו לאכול פיצה באחת המסעדות. כמה צפוי? גלידה, פיצה, גלידה, פיצה. פיצה עולה. פיצה עולה במוזניים. כן, בדיוק. סלט קינוע. סלט קינוע. סלט קינוע. פיצה, פיצה. זה אותה כזה, שתי אמיתיות. סלט קינוע. פיצה או גלידה. היי. מדהים. נחמדים, תהיו נחמדים. שחקו אותו נחמדים. סליחה, אנחנו תמיד נחמדים. אתם מכירים אותי. אתם מכירים אותי. זה פיזיקה שאתה נגעת לו בעד. בצל. בצל, בצל. ארבע בצלים. אקסטריק גבינה. וחצי בצל. ועל זה, ועל זה זיתים. אני השתדלתי. אין עליכם, אין. סינו. קשה לקחת מאיתנו הזמן, חברים, אני יודע. במסעדה. אמילי, במסעדה. ראית איזה כבישה? היא יכולה לשים את הרגל שלה מאחורי העורף. איך עשה את זה? מה זה אמנון? אתה יכולה ללקק את המרפק? איזה פייל. טוב. אתה מלקק את האף? היא דרינה אותי. זה מקצת הבא. זה זז. לא, זה על הפנים. עשה לך עיניים, אחי. עשה לי עיניים. מי, אלה ששם? עשה לי עיניים, נועה חורית גם. הן מסתכלות עליהם על שמאל קינניים. ואמילי וליזה מתחילות איתן. אני לא, אני בכלל עושה על שמאל קינניים. היא עושה קיי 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 פה. לא, אני עושה לך עיניים. בוא נעשה סיסמה ככה של כולנו כזה. מה שקורה? טוב, טוב, טוב. חד? כן, כן, זה קורה. זה קורה, כן. איך אני אקפס לו את הזרת? לא, עושים את זה. כן. לא, לא. לא! את שוברת את היד שלך. אה, זה לא נראה. מה, האגודת? וואו, זה גאוני! יאללה, אני צריך לתפוס את הזרת. לא, לא, את צריכה לתפוס ככה. תביא לי את הבועל. היד שלך הפוכה. כן, עכשיו ככה. מישהו עוד רוצה? נראה לי קורן, קורן, זה לא מה שאתה חושב. נראה לי שאני צריכה, תביא לי עוד אחד. קצת נימוז. תן פליק, תן פליק, תן פליק. תעשה בוברן. אני רגיל פשוט, תסלחו לי. אני אצלם אותו, מצלם אתכן. אתה לא רגוע. כולם. אוללה, איפה החיוכים? תסיק אותם, תסיק. תעשו ככה, מס... כן, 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 כן. זה לא יהיה את התמתים, שלא יהיה. אני אעשה לכם מונטאז', רוצות מונטאז'? הוא עף על עצמו, אי. כן, תמשיך. תודה.
זה חיבוק, חיבוק. לא תהיה. למרות שאני לא מצלם. הם גם הזמינו פיצה. איזה צירוף, מקרים. וואו, מתענג על כל פיס. אוו, יאה. איך שהגבינה נמרחת. When the rimmer rhythm starts to play, dance with me, make me sway, like a lazy ocean lights the shore, hold me close. שוב נעלמה. אולי, למה אכלת הכל? זאת ליזה. אתה חייב להפסיק לאכול הכל. זאת ליזה. היא מאמנת כושר, אני לא נוגעת בדברים האלה. אז בגלל זה את מנסה להחביא את זה. בגלל זה הצלחה שלך נראית ככה. שיט. שיט, שיט, שיפלתי. אמילי לעומת זאת לא אכלה בכלל. לא אכלה כלום. יש לי חיקוי של ליזה. וזהו שלום חברים, אני סיימתי את היום שלי, אני מקווה שנהנתם ואני מקווה שחויכתם. היום הפעמון הולך לדניאל 4K. הוא אמר שהוא חולה על הפטמה שלך, סמולקי. דניאל 4K. דניאל, תודה רבה שהפעלת את הפעמון והתחלת לקבל עדכונים חמים ממני. חברים, אם גם אתם רוצים לקבל עדכונים חמים על כל סרטון שאני מעלה ותודה אישית ממני, תירשמו כמנוי, תפעילו את הפעמון ותגיבו למטה בתגובות כשסיימתם, אני בודק את זה. ואנחנו ניפגש מחר חברים, כי גם מחר עולה ולוג חדש.